יותר משחקן אחד מעל הטבעות. גם חולון הגיע פה עם תרגיל יפה מהפסק זמן עם המון תקועה. מנקו לשלוש. נקודות ראשונות לרפי מנקו. עושה עוד את החדירה, המסירה לדנק עם האף. דוסון עם העיבוד, שלושה צהובים. מנקו יסיים, בראון עם עוד אסיס. הנוכחות של לורנזו בראון מורגשת. אם אין ברירה, כמובן שהוא יסתכל על הטבעת ויסיים בשלושה. אדי ברטולומיאו, פה את עצים החסימה ומרגישים שהוא חוסם. מנקו מול ג'ונסון לוקח את השלושה לקוליה. השלושה השנייה של רפי מנקו, הוא כבר עם 8 נקודות. יפה מאוד, רפי מנקו. שמח שהוא איתנו. מי הוא לורנזו בראון? וגם רפי מנקו עם מחצית טובה. סוף שעון לחולון, מה עושה ג'ונס? מחתיב, ריבאונד יהיה אצל פוינט לסוף, כדור חוזר, שימו לב לסורקין, מנקו יחד איתו, והנה סורקין יסיים! המהלכים שלו לוקח את זה עד הסוף, הרבה מתפרצות של מכבי תל אביב, כאן מנקו בתפקיד לורנזו בראון. קרון של מכבי תל אביב יורד שוב ב-17, מנקו בפינה פנוי! שלושה, מספר 3 לרפי מנקו. ופה עוד אחד. שוב פעם יש פה... שוב בראון. ניבו חוסם ומתגלגל. בראון מוציא החוצה, מנקו מרגיש טוב, הוא מרגיש מצוין. נגד האקסיט, רפי מנקו. לוקח את זה אישית ולוקח את זה טוב, הנה אסיסט אחד. דלטון פה נרדם. חולון לא עושה עבירה בינתיים. מנקו בפינה, תוקף את זוסון, נותן את זה לקולסון, ובזה זה ייגמר. עוד, פה רפי מנקו עם עוד פעולה יפה, רפי מנקו במשחק הזה.